אוקיי, אז שלום לכולם. פה אני רוני לוויתן, אני בת 16 וחצי, כיתה י"א. לשמחתי, בבית הספר שלי הייתה לי אפשרות לבחור בהנדסת תוכנה כמקצוע בחירה לבגרות, שנתנו לי 10 יחידות לימוד, וכמו שאתם בטח תאהבו את עצמכם, אני עשיתי את הבחירה הזו. ואני מאוד מאוד שמחה עליה. מעבר לזה, אני גם מגבירה פסיכולוגיה ברמה של 5 יחידות לימוד. אני גם בצופים, מאז שאני זוכרת את עצמי, אני מדריכה שנתיים. אני זוכרת שבתחילת התיכון לא הייתי בטוחה שאני אצליח לשלב בין כל הדברים שאני אוהבת עם הנדסת תוכנה, שזה לימודים אינטנסיביים יותר משאר המקצועות, לפחות אצלי בבית ספר. ואחרי שאני לומדת כבר שנה שנייה את המקצוע, אני יכולה להגיד לכם שזה אפשרי לגמרי. ובשבילי כיף ממש ממש גדול. שלום, לי קוראים טובה מילוא, אני פרופסור במחלקה למדעי המחשב. האמת היא שאני לא למדתי מדעי המחשב בתיכון, למדתי אבל מתמטיקה ופיזיקה, בין השאר בגלל שכשאני למדתי עוד לא היו מחשבים בשום תיכון. זה היה קצת מזמן. והאמת היא שאפילו כשהלכתי ללמוד, למדתי, עשיתי תואר ראשון בטכניון, אפילו כשהלכתי ללמוד בטכניון, לא נרשמתי למדעי המחשב, נרשמתי להנדסת חשמל. והתמזל מזלי, ובקורס, לקחתי קורס מחשבים. בפעם הראשונה שנתנו לנו לכתוב תוכנית, כולם ישבו שעות על שעות וזה, ואני ניגשתי למחשב, ובמכה ראשונה רצה לי התוכנית. ואמרתי לעצמי, טובה, זה משהו שאת עושה טוב. עברתי מיד לפקולטה למדעי המחשב, ומאז אני מתעסקת במחשבים. וזה מזל גדול, כי אחרת כל החיים שלי אולי הם נראים אחרים. עשיתי תואר ראשון בטכניון, תואר שני בתל אביב, ודוקטורט בירושלים. ואז נסעתי לעשות פוסט-דוקטורט באוניברסיטת טורונטו. וחזרתי לכאן, אני מתעסקת במחקר, אחר כך אולי אני אספר לכם טיפה מה זה אומר לעשות מחקר במדעי המחשב. סבבה של מקצוע, נורא מומלץ. שלום, שמי דניאלה. אני עובדת בגוגל בתור מתכנתת או מהנדסת תוכנה, יש לזה כל מיני שמות. בעצם הכנס הזה הוא חלק מתוכנית שאני ועוד כמה נשים שעוסקות במדעי המחשב שעובדות איתי, כמו אינה וכמו מיכל שהרצתה לכם, התחלנו. והסיבה שהתחלנו את התוכנית הזאת זה כי מדעי המחשב זה תחום שאנחנו מאוד מאוד אוהבות, ואנחנו עוסקות בו כבר המון זמן. חלקנו בתיכון, חלקנו קצת אחר כך, אבל באמת זה ככה מקצוע לחיים בשבילנו. וראינו לאורך כל הדרך שיש לזמנו יותר דברים מאשר נשים. וזה מאוד מתסכל אותנו, כי אנחנו חושבות שמדעי המחשב זה מקצוע נהדר ושנשים יכולות לעשות איתו אותו טוב בדיוק כמו גברים, אם לא יותר. ולכן אנחנו התחלנו את הפרויקט הזה, ואני רוצה להגיד שזה מאוד מאוד מרגש אותי לראות פה אולם מלא בנות, זה ממש כל הכבוד לכם. את הרומן שלי עם מדעי המחשב התחלתי בעצם בגיל 18. והגעתי לזה ככה קצת במקרה, קצת כמו שטובה סיפרה. בעצם לקחתי איזשהו קורס במחשבים ואמרתי, וואו, זה ממש כיף, אני ממש אוהבת את זה, אני גם טובה בזה, וככה נמשכתי לזה, ומאז זה מה שאני עושה. אני עשיתי תואר ראשון ושני פה באוניברסיטת תל אביב, ואני עובדת בגוגל כבר 4.5 שנה. שלום לכולם, קוראים לי מנסה מנדאוי, אני בת 19.5, סטודנטית שנה שנייה למדעי המחשב בטכניון. את האמת, אני גם בגילכם לא חשבתי בכלל לכיוון מדעי המחשב, הלכתי בכיוון שכולם הפנו אותי אליו, שזה רפואה, וזה מקובל מאוד אצלנו. הייתי תלמידה טובה, אז השארנו את זה רפואה. אני למדתי בנזירות סן ג'וזף, אני חושבת שבבית הספר שלי גם יש תלמידות. אין לו בא? עוד בסדר. אני מנצרת במייצרת. עכשיו, בגלל כך חשבתי ללמוד רפואה, ואחרי זה התחלתי יותר להתעסק עם מחשבים, גם בבית הספר וגם
הייתה לי גם תוכנית שקשורה למחשבים, ואני חושבת שנקודת התוכנית הייתה בכיתה י' כזה, מישהי שאלה אותי, מאוד קשה מתלבטת לי, שאלה מה אני חושבת לעשות, נגיד לדמיין את עצמי בעוד 5-10 שנים, מה אני, כמה בוקר ומה אני עושה, ואני חושבת שהתשובה הייתה בלי לחשוב אפילו שהמחשבים. וזהו, אני מאוד כיף לי עכשיו בלימודים, קשה קצת, אבל מאוד כיף. זה לא מפחיד, ואני חושבת שגם המקצוע מאוד מתאים לנשים. וזה כיף, ואם אתם אוהבות את זה ממה ששמעתם עד עכשיו, אני לא יודעת מה שמעתם, אבל אם זה מושך אתכם, אז לכו על זה. תודה רבה, זה בזמן. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך, דניאל. אולי תספרי לנו איך נראה יום טיפוסי שלך בעבודה. אז בעצם יום טיפוסי שלי בעבודה מורכב מכמה דברים. אני עובדת על פרויקטי תוכנה, מה שמיכל סיפרה לכם. בעצם אנחנו לוקחים איזשהו רעיון, ואנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים את הרעיון הזה להפוך למשהו שעובד. אז מה צריך לעשות? קודם אנחנו יושבים בתור צוות, אני עובדת בצוות שיש בו 5 אנשים, אנחנו יושבים ביחד, אנחנו חושבים איך אנחנו רוצים שזה יעבוד, ואנחנו חושבים על כל מיני בעיות שיכולות להיות ואיך אנחנו יכולים לפתור אותן. כך אנחנו יושבים כמה ימים וחושבים, ובסוף כותבים איזשהו מסמך שמסביר מה אנחנו רוצים לעשות. בחלק השני בעצם אנחנו לוקחים את הפרויקט ומחלקים אותו לכמה חלקים, שכל אחד אחראי לעשות חלק אחר, ואז כל אחד הולך ובעצם כותב את התוכנה שעושה את החלק שלו. ואנחנו כל הזמן מתייעצים אחד עם השני, אם אני נתקעת על משהו, אז אני הולכת למישהו אחר בחדר שלי ושואלת. ובעצם יושבים וכותבים את התוכנה, שיש בזה משהו כמו לפתור חידות היגיון כאלה. כל הזמן יש בעיות שצריך לחשוב ככה איך לפתור אותן, וזה מאוד מאוד מאתגר. אחרי שסיימנו לכתוב את התוכנה, אז אנחנו בודקים ומחברים את הכל ביחד ואומרים שזה עובד. אז בעצם זה מאוד תלוי באיזה שלב בפרויקט אני נמצאת. יש ימים שאני רק יושבת ומדברת עם חברי הצוות שלי, יש ימים שאני יושבת מול המחשב וכל היום כותבת תוכנה. בחודשים האחרונים אני גם מנהלת קבוצה של אנשים, אז חלק מהיום שלי אני גם יושבת איתם ומדברת איתם איך הולך להם, ואם הם צריכים עזרה במשהו, ויש לי כל מיני ישיבות עם אנשים אחרים בחברה, שאנחנו מדברים על דברים שהם משותפים לכמה פרויקטים. אז בוא נגיד, אם אני מנסה לחשוב, אז בערך חצי מהיום שלי אני יושבת לבד מול המחשב ועושה כל מיני דברים, ובחצי השני אני יושבת עם אנשים ואנחנו עובדים ביחד על כל מיני דברים. תודה. עכשיו אני רוצה לשאול את רולי את משום, שאתם ככה מנחים לנו בתחילת הקריירה שלכם. אני חושבת שחלק מהסיבה שמלכתחילה בחרתי להתמקד בתיכון בתחום הזה, זה בגלל שזה נראה לי כמו השקעה טובה לעתיד, וכל ה... לא יודעת, לתרום. אפשר לראות את זה אפילו עכשיו כבר, שאם לדוגמה אני לומדת לכל מקצוע אחר בבית ספר, אז אני קורא את החומר ושם זה נגמר. אבל כשאני לומדת להנדסת תוכנה, אני יושבת כמה שעות ובסוף אני רואה תוצר. ונראה לי זה כאילו, תקני אותי אם אני טועה, אבל נראה לי שבתחום זה חלק מהעניין, זה בעצם רוב העניין. כשאתה עובד בשביל משהו ובסוף אתה רואה את זה, וזה כאילו אתה רואה את התרומה שלך. נשים, ובעיקר במגזר שלנו, זה לא, זה נחשב למקצוע של דברים כזה, ולא נשים, את צריכה לעבוד הרבה שעות, מה עם תתחתנים, מה עם ילדים, דברים כאלה, ואני חושבת שכל החברות היום יש להם מענה מאוד טוב לצרכים האלה, ואני מאוד מקווה לקדם את זה באמת, כי נגיד בפקולטה שלי, מה אתה חושב, בטכניון,
אני לא חושבת שמספר האנשים עולה על 40% מהסטודנטים בפקולטה, שזה, אני חושבת שזה מספר, זה צריך להיות בסביבות 50%, מקווה בעתיד. ואני מאוד מקווה, ודרך הכנס הזה זה גם איכשהו צעד אחד בדרך הזאת. לי שני ילדים, זה תחביב נהדר. כל בוקר אני הולכת לג'ים שעה, אני הולכת לחדר כושר, אחר כך אני הולכת לעבודה, אני עובדת, אני חוזרת הביתה, אני רואה סרטים, אני קוראת ספרים, יש לי מלא חברים, ממש לא חיים של חנון טיפוסי, למרות שאני פרופסור באוניברסיטה, וזה משתלב עם כל מה שאתם רוצים לעשות, אני נוסעת המון למלא מקומות בעולם, זה חלק מהעבודה, זה נורא כיף. לא יודעת, זהו, מספיק. אני, כמו שכבר אמרתי לכם, אני בצופים. עכשיו אני מבלה טוב היום שלי. כשאני עושה את הביתה אני עושה משהו. גם יש לנו חברים. מעבר לזה, לימודים, צופים, חברים, זה מה שאני עושה. אני גם, יש לי ילד קטן בבית, אז ככה זה ממלא חלק גדול מהזמן, שפעם הייתי מקדישה ללכת לחדר כושר ולקרוא ולראות סרטים, זה תחביב נהדר. כן, ובעצם אני חושבת שבזמן הפנוי שלי אני דווקא לא יושבת כל היום על המחשב, זאת אומרת, נגיד פייסבוק, אני אולי מבלה בפייסבוק 10 דקות ביום, משהו כזה, אני הרבה יותר אוהבת להיפגש עם החברים שלי אחד על אחד ולראות את הפנים האמיתיות שלהם. אני בעיקרון, אין לי הרבה זמן פנוי, אבל בזמן הפנוי שלי אני מבלה עם חברים, כי כל המחשב אני יושבת מספיק זמן, כמו שהיא אמרה, לא חסר, אבל בעיקר מבלות עם חברים, גם יש קורסים של ספורט, אני משחקת כדורעף וגם קורסים שם, ככה שזה קורס שמבחינתי הוא זמן לבילוי. אז מנסור, התייחסה פה לנקודה שהיא מעניינת, וכמובן גם אתה עם מישהו מחברה אחרת או
מישהו מחוץ לארץ, אני ועוד ארבעה גברים, ואף פעם לא זוכרים את השמות של הגברים, ובקושי זוכרים לי, ואותי תמיד זוכרים, אז זה ממש ככה כיף, אני זוכה להרבה קצת לב. באמת אני חושבת, אבל בנוסף לזה ש... אני לא רוצה ככה לדבר בסטריאוטיפים, אבל אני חושבת שהרבה תכונות שיש לי, שאולי זה כן תכונות שהן נתפסות כיותר נשיות, כמו יצירתיות, והיכולת לעשות כמה דברים בבת אחת, זה דברים שהם מאוד מאוד תורמים במקצוע הזה. זה מקצוע שמאוד מצריך יצירתיות, מחשיבה מחוץ לקופסה, וככה כל הזמן לנסות לראות דברים מזווית קצת אחרת. וכמובן, בתפקיד שלי ספציפית, בגלל שאני גם עושה תפקיד של תכנות וגם תפקיד של ניהול, אז אני צריכה לעשות כמה דברים בבת אחת. ואני חייבת לציין שלהיות אימא זה הבית ספר הכי טוב לאיך לעשות כמה דברים בבת אחת. אז זה ככה הולך טוב ביחד. כשלמדתי מדעי המחשב, זה היה קצת מזמן, היינו בערך 200 סטודנטים בכיתה, ארבע בנות. עכשיו כשאני בסגל באוניברסיטת תל אביב, במחלקה למדעי המחשב, יש בערך 35 חברי סגל, שלוש בנות. עכשיו, אם משווים, אנחנו לא פחות טובות, אנחנו לא פחות חכמות, אנחנו לא פחות יצירתיות, אנחנו רק מחכים לכם. כאילו, זה רק עניין של מספרים. תלמדו, תבואו, יש מקום לכולם. כל מה שאמרו כאן הוא לגמרי נכון. האמת היא שאף פעם לא סבלתי מזה שהייתי מיעוט. זה נורא כיף, נורא מפנקים אותנו. זה מאוד מאוד נחמד. לפעמים כשאני באה לישיבה עם 30 אחרים שהם גברים, בהתחלה חושבים שאני המזכירה. אבל אחרי שאני אומרת שלושה דברים אינטליגנטים, פתאום מתחילים להתייחס אליי כמו על כולם. אז נכון, צריך להגיד שלושה דברים אינטליגנטים לפחות, אבל מיד אחר כך, אם יש לכם משהו בראש, אין שום בעיה, ורק השמיים זה הגבול. האמת שאני צריך פחות להתקל בבעיה הזאת, אבל שאני מעובדת. וגם בגלל שאצלי בכיתה, במגמה, אנחנו, הכיתה הראשונה בבית ספר של המגמה, שיש בה יותר ממחצית כיתה בנות. אני באמת חושבת, כאילו, שנה שעברה גם עשינו, אז היינו בביקור בגוגל, בערך מה שאתם אומרים פה עכשיו, ואני חושבת שזה תרם ממש לזה שנשארנו גם עדיין יותר מחצי בנות בכיתה. זהו, אני לא חווה עצורית לבי מוכרת כמו כן, אבל לפחות יש הרבה בנות. אפשר להתקשור? יכול להיות שמה שזה אומר, זה פשוט שהדברים משתנים, ומה שאנחנו עברנו, בעצם רוני לא תעבור, וגם אתן לא תעבור, כי בעצם הדברים בנים כמעט חצי חצי. נקווה. אז אני רוצה להדגיש את מה שכל הבנות הוא נפל אליו, אני רוצה שתזכרו שאתם מצוינות, אתם יכולות להגיע לאן שאתם רוצות. תראו בבקשה את אנשים כאן, תראו אותי, תראו את כל הבנות שדיברו פה קודם. אז אני רוצה לספר לכם שלי, עצמי, יש את הקטן לנו בית. ילדה בת שלוש. וכשגיל שלוש, כשהיא לוקחת את הפלאפון שלי, אז היא יודעת ככה להעביר תמונות, והיא יודעת לצלם את עצמה בסרט. והיא כמעט יודעת לשלוח את הסרט הזה לי במייל, זאת אומרת אם היא תלחץ על כמה פקטורים ובטח תשלח את הסרט או פרטים אחרים. ואני רוצה להגיד לכם שזה משהו שהוא מאוד מאוד מרגש אותי. כי בשבילי, כשאני הייתי בבית ספר, אז היה לנו מחשב אחד בספרייה. ובמחשב הזה היה אינטרנט. ובזמנו זה לא כל כך עניין אותי, כי לא היה עוד כל השפע הזה שיש לכם היום. לא היה גוגל, ולא היה פייסבוק, ולא היה יוטיוב, ובטח שלא היה טלפונים שאפשר לצלם בסרט ולשלוח אותו במייל.
הדברים באמת שאם מסתכלים בעשר שנים האחרונות שמחשבים מביאים לנו זה התקשורת בין האנשים. אם זה מייל, אם זה פייסבוק, אם זה טלפונים סלולריים, באמת, אם זה סקייפ למשל, יש לי אח שגר בברלין וכל כמה ימים אנחנו מדברים בווידאו ורואים אחד את השני וזה באמת נהדר. אז אני חושבת שזה עשה באמת שינוי מאוד מאוד גדול. אני רוצה לספר לכם על עוד תחום של מדעי המחשב שאני התעסקתי בו בתואר השני שלי, שהוא נקרא ביולוגיה חישובית. ובעצם בתחום הזה משתמשים בתוכנות ובמחשבים בשביל לנסות לגלות כל מיני דברים חדשים בביולוגיה וברפואה. ובעצם אני עשיתי איזשהו מחקר שהיה כולו במחשב. אני לא נכנסתי למעבדה ביולוגית אף פעם בתואר שלי. ובעצם הצלחנו למצוא כל מיני גילויים חדשים שיכולים אולי להוביל, למשל לתרופה חדשה לסרטן. זה כמובן דרך מאוד ארוכה מהגילויים שלי לתרופה, אבל זה כן איזושהי תרומה קטנה לאנושות, שאני והמחשב ביחד הצלחנו לעשות. ואני חושבת שיש עוד המון תחומים כאלה באמת שיכולים להשפיע על חיי היום-יום שלנו. אחד התחומים שאני מתעסקת בו, שממש משפיעים לפי דעתי על כל מה שאנחנו עושים כל יום, זה משהו שנקרא crowdsourcing. אתם לא יודעים מה זה crowdsourcing, אבל בעצם אתם יודעים. בוויקיפדיה אני מניחה כולכם משתמשות, נכון? מעתיקות, עושות שיעורים, זה. בהמלצות לסרטים, בהמלצות למסעדות, כל הדברים האלה. למה זה crowdsourcing? כל המידע הזה שיש שם, זה לא מידע שאיזה מישהו מלומד חכם באוניברסיטה ישב ותקתק וכתב, אלא זה מידע שאנשים כמוכם, אנשים אחרים, תרמו למאגר מידע מרכזי. עכשיו, אני עושה מחקר, אז דברים שמעניינים אותי זה איך לגרום לזה שהמידע שיש שם יהיה באמת נכון. זאת אומרת, כשאתם עושים cut and paste ומעתיקים מוויקיפדיה ומוסרים את זה למורה, היא לא תגיד, רגע, אבל התאריך שכתוב כאן לא נכון בכלל. איך אפשר לדעת שהתאריך הזה נכון? איך אפשר לדעת שמי שהקליט ותרם את המידע, באמת תרם מידע נכון? מה שאני עושה במחקר זה למצוא שיטות, לנקות את המידע, לוודא שהוא נכון, לראות מה חסר, להוסיף וכו' וכו'. שזה משפיע. בעתיד ישפיע על מה שאתם כולכם תעשו, על השיעורי בית שתעשו, על הסרטים שתלכו אליהם וכו'. סוג כזה של השפעה על החיים של אנשים, אני חושבת שזה הדבר הכי, הכי מספק שרק אפשר למצוא. פחות בשבילי, אבל... עכשיו, מה שהייתי רוצה זה לשמוע אתכם. אז אני מזמינה אתכם לבוא למיקרופון כאן, או למיקרופון השני, במעבר השני. כל מי שיש לה איזושהי שאלה שמעניינת אתכם, היא בטח מעניינת עוד איזה 50 בנות בקהל. אז בואי, תקשיב. השאלה השנייה, מה את עושה בתור פרופסור באוניברסיטה?
אז העבודה של פרופסור באוניברסיטה מורכבת משני חלקים. חלק אחד זה ללמד סטודנטים. זה דווקא החלק, למרות שמה שכולם חושבים שזה החלק המשמעותי יותר, זה דווקא החלק הקטן. זה משהו כמו 6 שעות בשבוע מתוך העבודה שלי, 8 שעות, אני לומדת 2 קורסים, וככה כל חברי הסגל. מה שאנחנו עושים בשאר הזמן זה מחקר. מה זה מחקר? זה קצת קשה להסביר, זה קשור לחשוב. זאת אומרת, חושבים על רעיונות, מנסים למצוא בעיות לפתור, מנסים לפתור אותן. אני עובדת הרבה עם סטודנטים, יש לי מסטרנטים ודוקטורנטים במעבדת מחקר שלי, שעובדים איתי על הבעיות האלה. זה מאוד יצירתי. אני מסתכלת על זה כמו על אמנות, זאת אומרת, זה סוג של לעשות משהו נורא יפה. יפה וגם שימושי. לא, אולי תספרי, אם אתמול היית באוניברסיטה, מה עשית אתמול? איך נראה היום שלך מהרגע שהגעת לאוניברסיטה עד הרגע שיצא? אוקיי. הגעתי למשרד, אמרתי לכם שאני הולכת לג'ים בבוקר, אז הגעתי למשרד ב-10. היו לי 2 פגישות, כל אחת של שעה עם 2 דוקטורנטים שלי. אחר כך הייתה לי ישיבת מחלקה, אחר כך הלכתי לאכול צהריים, לימדתי 2 שעות. מה עשיתי אחר כך? נפגשתי עם 3 מסטרנטים שלי, גם כן עשינו מחקר ביחד. ובערך ב-6 נסעתי הביתה, הסעתי את הילד שלי לחוג, החזרתי אותו מהחוג, יצאתי לארוחת ערב עם חברים, חזרתי בערך ב-11:30 והלכתי לישון. אוקיי? תודה רבה, טובה. קריירה, באיזה שפה אתם מתכנתים? אוקיי, אז לפני שאני אענה על השאלה הזאת, שפת תכנות זה לא כמו שפה שמדברים. בעצם זה שאתם יודעות עברית לא בטוח שיעזור לכם ללמוד שפה אחרת. יש שפות שדומות אחת לשנייה, יש שפות שלא, נכון? אבל בשפת תכנות זה לא המצב. אני בעצם למדתי בצורה פורמלית בקורסים שתי שפות תכנות, שזה C++ וג'אווה. אבל שפות תכנות מאוד מאוד דומות אחת לשנייה, וברגע שאתה יודע טוב שפה אחת, מאוד מאוד קל לעבור לשפה אחרת. קצת קשה לי להסביר את זה, אבל מי שהתנסה בזה ימין שזה פשוט נכון, כי הן מאוד מאוד דומות אחת לשנייה, מילים מאוד דומות, יש ככה דברים שקצת שונים וקונספטים שקצת שונים. אני יודעת שהיום בבתי הספר, אם אני לא טועה, מלמדים שפה ש... C-Sharp וג'אווה, שזה השפות בעצם שהיום משתמשים בהן בתעשייה. ככה שבאמת מה שלומדים בתיכון הוא גם מאוד מאוד שימושי אחר כך. וזה מאוד חשוב, כי בעצם עם הידע הזה בתיכון אפשר אפילו ללכת ולעבוד. תודה רבה. מי שיש לו שאלה מוזמנת כבר לבוא ולעמוד ליד המיקרופון כדי ש... בואו, פשוט תצרו פרופון ליד המיקרופון של 2-3 בנות ונעשה 1-1. אינה? אינה? אינה. עכשיו, אחד. כמה ידעו, עוד פעם? כמה יחידות מתמטיקה צריך להרגיש בבגרות? השאלה היא כמה יחידות מתמטיקה צריך ללמוד בבגרות ואחר כך לעשות במדעי. אני חושבת שנגיד בטכניון, אם יש לך 4 יחידות, אז את צריכה מכינה. אבל בואו נגיד שזה בכיוון 5 יחידות, כי משתמשים די הרבה במתמטיקה בשעות מההתחלה בעצם. כי זה, יש קשר מאוד הדוק במתמטיקה למדעי המחשב. אז כן, ומה עם הפיזיקה, אלקטרוניקה? פיזיקה, אני הולכת לכיוון תוכנה, אז פיזיקה לא כל כך קשור, ואנגלית, דווקא אנגלית, בקשר למה שהיא שאלה, גם בקורסים, לפעמים בקורסים עצמם הם נותנים לכם את החומר באנגלית, אז
כן, צריך, יותר קל כבר להשקיע באנגלית בתיכון מאשר להגיע לאוניברסיטה וכבר... ועברית גם מאוד, למי שעברית לא שפת האם שלו, מאוד טוב כבר בתיכון ואחרי בית ספר לנסות ויותר לשמוע עברית, כי מניסיון, אני בן אדם שמדבר עברית טוב, ולי לא היה קל לשמוע הרצאה של שתי שעות עם מילים כאלה ארוכות, וגם לא בשפה שלי, וזה יוצר בלגן. אנשים שמבינים עברית וזאת שפת האם שלהם, זה מאוד קשה להם. זה מן הסתם אנשים שעברית לא שפת האם שלהם, וגם יהיה לקשה. כן, מה עם האלקטרוניקה? אלקטרוניקה לא למדתי, ואני חושבת שזה לא היה כזה... אני רוצה להגיד עוד משהו בהקשר הזה, שבאמת שאף אחד מאיתנו לא יודעת בדיוק מה צריך, מה הדרישות של משרד החינוך, וזה משהו שאתם צריכות לדבר עם המורות שלכם, אבל אנגלית ועברית זה מאוד חשוב לכל מקצוע שתבחרו ללמוד אחר כך, זה לא משנה איזה מקצוע בכלל. ואני מניחה שהבנות שנמצאות פה זה בנות שכן יש להן משיכה לתחום של המדעים, בתחום של המדעים פיזיקה זה מקצוע חשוב, אבל אין משהו שהוא, עד כמה שאני יודעת, אין משהו שהוא ככה חובה, זה משהו שהוא מאוד מאוד אישי ומשתנה. מתמטיקה כמובן, מתמטיקה כמובן זה מאוד מאוד חשוב, שוב, לכל מקצוע מדעי זה מאוד חשוב. בוא נמשיך לשאלה הבאה, בבקשה כאן. רק בנות, תשתדלו לשמור בבקשה על השקט. לי יש שאלה לרוני. איך מסתדר לך עם כל הלוח הזמנים שאת בתיכון, ואת גם בתורפים, ואת עושה את הכל ביחד, איך זה מסתדר לך הזמנים? אני לא אשקרת, זה ממש קשה, אבל באמת שאם את רוצה, זה ממש לא בעיה. ההתלבטות הכי גדולה שלי לפני שבחרתי במגמה הייתה, אני מניחה בדיוק כמו שלך, אם אני אצליח לשרת את הכל. ואני רצה ממקום למקום, כן, זה קשה, אבל זה ממש אפשרי, ואני מבטיחה לך שאני לא הראשונה שעושה את זה, וגם את לא האחרונה שתעשי את זה, בסדר גמור. טוב, תודה. תודה רבה. בואי נקרא שאלה עכשיו. האם אתם רוצות שיהיה שוויון לבנים לבנות, או שמעדיפות שיהיה רוב של בנות? רוב של מה? רוב של בנות. אני חושבת ששוויון זה דבר נהדר, ושאת אומרת שאנחנו לא שוות, אנחנו אחרות והם אחרים, וזה לגמרי בסדר. אבל אנחנו צריכים שאם אנחנו רוצות לעשות משהו שנוכל, שלא יחשבו שאנחנו סתומות רק בגלל שאנחנו בנות, כמו שאנחנו לא יכולים לחשוב שהם סתומים רק בגלל שהם בנים. אז אני חושבת שאנחנו לא אותו דבר, אבל בעניין של מה אנחנו יכולות לעשות, מה אנחנו רוצות לעשות, מה הם, בזה צריך להיות שוויון מלא. אני לא חושבת שזה יגע בבנים, כאילו... באיזה מובן נפגע? הם לא פחות מוערכים, אני מעריכה את הבעל שלי מאוד, והוא מעריך אותי מאוד. זה שווה לגמרי, זה מה שצריך להיות. הם לא יותר, הם לא פחות, הם בדיוק אותו דבר. תודה רבה. בואו נמשיך מכאן. רגע. אני רוצה לשאול שאלה אני רציתי להיות רופאה כשהייתי בתיכון, ולפני איזה חודש, חודשיים ככה אמרתי, וואי, ואיך הייתי הולכת ללמוד רפואה? ואז אתמול נפגשתי עם חברה שלי, שהיא רופאה, ואני מניחה ששמעתם על שביתת המתמחים בארץ וכל הסיפור הזה, וחברה שלי אמרה לי, תקשיבי, אני, נראה לי שאני עוזבת את המקצוע, אני לא יכולה יותר. ואמרתי, מזלת שלא הלכתי למקצוע. וברצינות, אני... לרגע לא התחרטתי, זאת אומרת, אני מאוד מאוד אוהבת את המקצוע. אני גם חושבת שיחסית למקצועות אחרים זה מקצוע שהוא מאוד מאפשר, מאוד גמיש. השעות הן מאוד, שעות העבודה הן מאוד גמישות. אני לא צריכה להיות במשרד בשעה מסוימת, אני לא צריכה... זאת אומרת, זה לא שאני מפגשת למשל עם פציינטים ויש לי שעות שאני צריכה לעבוד בהן. זה מאפשר לי להכניס לחיים שלי כל מיני דברים והמון המון גמישות, וזה באמת מקצוע נהדר. תודה רבה. בואו ניקח שאלה עכשיו. מה את בנות? בבקשה להתכונן לשמור על שקט. מה שאני יודעת על
בכל, כאילו, בכל עניין של פרט. תחשבי על מישהו שכותב ספר, לדוגמה, זה דוגמה קלאסית, אוקיי? אז כשאתה כותב ספר, אתה מטפטף, אבל הטקטוק הוא החלק הזניח, זה לחשוב על העלילה, לבנות את הדמויות וכו'. אז עבודה במדעי המחשב, זה כמו שכבר אמרו קודם, זה קצת כמו, אפשר לחשוב, זה כמו לפצח חידה, יש לך איזה מטר, משהו שאת צריכה לעשות, אוקיי? את צריכה לעשות את זה, את צריכה לנצח את זה, לנסות להבין מאיפה לתקוף בדיוק את הבעיה. יש המון, המון עבודה מחשבתית לפני שבכלל מתחילים לתקטט. הטיקטוק זה כבר הסוף של העניין. זה החלק השולי של אחרי, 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 אחרי שכבר עשית את כל העבודה. זה ממש לא לשבת ו... בכלל לא. בכלל בכלל לא. תודה רבה. בואו נמשיך לשאלה מכאן. שאלה לרוני. כאילו, את עוד לא עובדת במדעי המחשב, אז מה אתם עושים במגמה? כאילו. אני אחזור לשאלה, אני לא שברו. מה ששאלו את רוני, זה מסיבת שאת עדיין לא עוסקת במדעי המחשב, אז מה את בעצם עושה שם במגמה? אוקיי, אז באמת, מה שאני מאוד אוהבת במקצוע הזה, שיש המון דברים, המון, זה מחולק להמון נושאים. את יכולה לחזור שוב לשאלה. מה את עושה שם? מה לומדים שם במדעי המחשב בתיכון? אוקיי. אנחנו לומדים באמת שפות תכנות, כמו שמיקודם דניאלה אמרה, אני בספר שלי לומדים C-Sharp, אבל ולומדים מודלים חישוביים, אני לא יודעת אם זה אומר לכם משהו כאילו, בדיוק. מה שבעיקר שינה אצלי ממש לחשיבה, זה שפתאום אתה רואה דברים אחרת, גם דברים שבכלל לא קשורים למחשב. יוצא לי הרבה פעמים שאני, לא יודעת מה, אני נתקלת בסיטואציה בחיים שלא קשורה בשום צורה למחשבים, ואני משליחה את זה ישר למה שלמדתי בשיעור, שלא קשור בשום צורה. זה ממש משנה לך משהו בצורת חשיבה. גם, נגיד, בקשר למתמטיקה, אני לא רואה קשר, אני לא רואה קשר מספרי, כשאני בשיעור במגמה שלי, אני לא נתקלת במשוואות מתמטיות. אבל מה שדומה, וכמו שמקודם אמרת, שצורת חשיבה מאוד מאוד דומה. אני לומדת הנדסת תוכנה, שזה 10 יחידות, ואני לא יודעת, כאילו, יש גם אצלנו בבית ספר מדעי המחשב שזה 5 יחידות, אצלנו ניגשים גם לבגרות בכתב. איפה? אני לומדת בירוד. רוני, תודה, אני רוצה רק להעביר את זה לגבי תיכון, מה לומדים על זה לתיכון? אפשר ללמוד מדעי המחשב בתיכון בהיקף של יחידה אחת, 3 יחידות, 5 יחידות, כל זה מדעי המחשב, פלוס אפשר גם ללמוד דבר שנקרא הנדסת תוכנה. כאשר אני מתייחס רק ל-3 ול-5 ולהנדסת תוכנה, כי יחידה אחת זה משהו מאוד קטנצ'יק ולא רציני. כשלומדים 3 יחידות, מה שלומדים בעצם, זה מה שנקרא אלגוריתמיקה. לומדים את הבסיס, את היסוד. כשדניאלה אמרה שקל מאוד אחרי שאתה יודע שפה אחת לעבור לשפה אחרת, גם אם לא למדת אותה אף פעם, מתכוונים לזה. כשלומדים ב3 יחידות, מה שלומדים זה את העקרונות של איך לגשת לבעיה חדשה שלא ראיתם אותה אף פעם, איך להשתמש בכלים שאתם מכירים אותם, לא חשוב באיזה שפת תכנות תצטרכו לעבוד אחר כך כדי לפתור את הבעיה. זה לומדים ב3 יחידות הראשונות, את הבסיס. כאשר מוסיפים עוד 2 יחידות ל5 יחידות, מוסיפים שם עוד תכנים, גם יותר מתקדמים מבחינת הסוגים של הבעיות שצריך להתמודד איתן, זה בעיות ברמת קושי יותר גבוהה, וגם לומדים תחום נוסף שהוא בדרך כלל עוד תחום תיאורטי יותר, כמו מודלים חישוביים, שמסבירים את
הבסיס של מה מבוסס כל המחשב, על מה כל הדבר הזה, מה התיאוריה שעליה זה יושב, או שעומדים שם, יש כמה אפשרויות בחירה, זה תלוי מה בספר שלכם מחר. כאשר לומדים את הנדסת תוכנה, אז חוץ מהיחידות של מדעי המחשב, מה שרוני עושה, זה בנוסף לזה, יש עוד מה שנקרא תחום התמחות. עכשיו, זה תלוי באיזה בית ספר אתם לומדים, בכל בית ספר יש תחום אחר שהוא בחר. למשל, אני מנחשת שרוני לומדת Web Services, אוקיי? שזה תחום שבית הספר שלה בחר, ובתוך המסגרת הזאת גם לומדים את התכנים התיאורטיים, אבל גם בין היתר בונים פרויקט. וחוץ, שאלו כאן לגבי הבגרות, אז חוץ מבחינה נכתב, שיש גם בשתי יחידות וגם בחמש יחידות, יש גם בחינה שבה צריך להגיש פרויקט. לא עושים מבחן, לא עושים מבחן בכתב, אלא מגישים פרויקט, ובא בוחן מבחוץ, מציגים לו את הפרויקט, הוא שואל עליו שאלות, ואתם עונים על מה שעשיתם בפרויקט, רוני בטח תגיע לזה בשנה הבאה. אז זה מה שעושים כשנותנים את המקצוע בתיכון. תודה רבה לתמי. הנה, הנה, אני רוצה גם. אפשר להוסיף משהו? כן. בקשר למתמטיקה, אני חושבת שברמה של מה שאתם לומדים בבית הספר, לא רואים את הקשר ההדוק בין מתמטיקה למדעי המחשב. ברמת האלגוריתמים, אני חושבת שבבית הספר זה היה הרבה תקתוק ולא חשיבה עמוקה. וגם אפילו בשנה הראשונה שלי בלימודים, הייתי יכולה לעבוד על זה, עבודה בסך הכל להתחיל לתקתק ישר, אבל עכשיו זה כבר מתחיל להיות בעיות יותר מורכבות שממש צריך לתכנן את הכל עד הסוף אחרי זה לכתוב. ואני חושבת שכל בעיה כמעט, אני חושבת שרוב הבעיות במדע המחשב ניתן לפתור, והקשר למתמטיקה הוא שהבעיות צריכות להיות יעילות, צריכות לעמוד בזמנים. הרי אי אפשר שאתם תיכנסו לפייסבוק ותלחצו הום וזה עוד אחרי שעתיים ייכנס. צריך להיות יעיל ובואים כאלה, ופה נכנס הקשר למתמטיקה. אז אנחנו נמשיך בשאלות. לפני זה אני רוצה לבקש מכן להיות קצת יותר בשקט, כדי שתוכלו לשמוע את התשובות. תודה רבה. אנחנו נחכה עוד... בנות, אני בצפר, אני מורה, מורים לא מקשיב כל כך בניגוס. פשוט מארחים אותנו, ואתם עושות ממש פשוט, תהיו בשקט. מי שלא מתאים לה, תקח את הדברים שלה ותעוף, אבל באמת, באמת באמת היא משאית. אני ממש מתביישת לשבת כאן ולשמוע אתכם. אז תראה את זה. נגמר הסיפור, תודה רבה לכם. אני רוצה להציע משהו אחר. בואו. תודה רבה, בבקשה עכשיו לשבת ולהשתדל להיות בשקט. תודה רבה, עכשיו אנחנו נמשיך לשאלות בצד הזה, תודה. למה לא הבאתם לקובנים? כן? למה לא הבאתם לקובנים? השאלה היא למה לא הבאתם לקובנים? אז דניאלה, אני כל השאלה. אז דניאלה השאלה, אבל אני מבקש עוד פעם פה מורה שקט, בנות שקט. בעצם המטרה של הכנס הזה היא לחשוף בנות למדעי המחשב. עכשיו, למה אנחנו חושבים שצריך לחשוף בנות למדעי המחשב יותר מאשר בנים? מה שאנחנו הרגשנו, ואולי זה לא נכון, אבל תמיד הייתה לנו הרגשה שיש סטריאוטיפים כאלה, שאנשים חושבים שמחשבים זה משהו שיותר מתאים לבנים, שבנים יותר מתעסקים במחשבים. מספרים שקיבלנו ככה מכל מיני מורות בבתי ספר כן מראים שיש קצת פחות בנות בחלק מהבתי ספר, יש פחות בנות שלומדות מדעי המחשב. והיה לנו מאוד חשוב לחשוף אתכן למשהו שאולי אתן פחות מכירות ולהראות לכם שזה משהו נחמד וכיפי ומעניין. זהו, אנחנו לא יכולות להיפגש עם כל התלמידים בארץ, אז בחרנו להיפגש דווקא עם בנות. תודה, בואו נמשיך מכאן.
כן. אז השאלה היא, אם בעצם לומדים מדעי המחשב, מה אפשר לעשות אחר כך, חוץ מלעשות מחקר? דבר ראשון, בשביל לעשות מחקר זה לא מספיק שתלמדי במדעי המחשב בתיכון, צריך לעשות תואר ראשון, תואר שני, ודוקטורט, ופוסט-דוקטורט, יום לימודים ארוך, בקיצור. ואם לא תעשי את כל אלה, אז תוכלי, כאילו, לא תוכלי לעשות מחקר, אבל תוכלי ללכת לעבוד במדעי המחשב. עבודה במדעי המחשב יש בערך, תבחרי איזה חברה שאת רוצה בארץ, שעוסקת בקוסמטיקה, במזון, בכל אחת מהחברות האלה יש יחידה של מחשבים שאחראית על כל התמיכה, כל מה שצריך, כל מה שעושים היום, כל דבר, יש שם מחשבים מאחורה. אז באחד מהמקומות האלה כנראה תעבדי, או בגוגל, או במייקרוסופט, או בחברות שהן ממש חברות של מחשבים. אבל בכל מקום, מה שאת רק רוצה, מה שנקרא. תודה רבה. אנחנו ניקח מהצד השני. אוקיי, השאלה שלי היא כזאת. אני אישית רוצה ללכת לכיוון מדעי מחשב וביולוגיה. אז השאלה היא, האם כדאי לי ללמוד ביולוגיה במדעי מחשב, או ללכת על פיזיקה, שזה יותר בטוח, שזה יותר מורכב? אז אני התעסקתי בביולוגיה ומדעי המחשב ביחד. אני חושבת שפיזיקה זה מקצוע שהוא עוזר בהמון דברים. בהרבה מאוד אוניברסיטאות ככה נותנים בונוס על ללמוד פיזיקה בתיכון. זה שילוב מצוין עם מדעי המחשב. אני חושבת ששאלות מהסוג הזה קצת קשה לנו לענות לפאנל הזה, בגלל שאנחנו לא ממשרד החינוך, אנחנו לא כל כך יודעות את הדברים. אנחנו יכולות רק להגיד את דעתנו האישית, שבאמת פיזיקה זה מאוד חשוב עם מדעי המחשב. זו שאלה שאתה צריכים לדבר איתה עליה עם המורה שלך ולהתייעץ. תודה רבה. בוא נמשיך לשאלה הבאה מכאן. אני רוצה לשאול, האם מרוויחים יותר בתעשייה או באוניברסיטה? וכמה? ומי מרוויח יותר בתעשייה? שאלת מיליון הדולר. בתעשייה מרוויחים הרבה יותר כסף מאשר באוניברסיטה, באוניברסיטה פי מיליון יותר כיף. אז שאלה, מה את רוצה? אני נורא נהנית מהעבודה שלי, אני חושבת שאני אחד מהאנשים הבודדים שקמים בבוקר ושמחים ללכת לעבודה. לפי דעתי זה שווה יותר מהכל, אבל מדינת של טעם. אני מפתיעה שאני אשאיר את זה כאן, ואני אקח את השאלה הבאה מהצד השני. לא שומעים אותה, אז את יכולה לספר על המיקרופון? במשך כל הכנס, כל פעם אמרתם שכל כך חשוב ללמוד את המגמה הזאת, כבר הלכתם בתיכון, אבל בעצם חצי מכם כבר לא היו בכלל במגמה והצליחו. אז השאלה היא בזבוז זמן בכלל, מה כל כך חשוב ללכת במגמה עכשיו ולא למשהו אחר, שיעזור לי. אני אקח את השאלה הזאת לרשותכם. אז מה שאני חושבת שהמסר שלנו פה בכנס הזה הוא שאתם יכולות מה שאתם רוצות. ואם מה שמעניין אתכם זה לפתור חידות או לפתור בעיות או להמציא דברים חדשים, אז אולי מדעי המחשב זה התחום בשבילכם. אני לדוגמה למדתי מדעי המחשב בתיכון, אחר כך התעסקתי בזה בצבא, עשיתי בזה תואר ראשון, תואר שני, ואני ממשיכה לעבוד בזה ועדיין לא נמאסתי. אז כל פעם לומדים קצת יותר, בתיכון לומדים משהו, ובאוניברסיטה לומדים יותר ויותר, ואז יש לך יותר יכולות להתעסק במה שאת רוצה. רגע, אני מציעה מהנור של אבא. חשוב לי להדגיש פה דבר אחד, יכול להיות שחלק מכם תקבלו רושם לא נכון, בגלל שחלק מהפנליסטיות, חלק מהמרצות לא למדו מדעי המחשב בתיכון, אז אתם אומרים, טוב, אז לא צריך. כי במילא אנחנו נלמד בתיכון משהו אחר, ואחר כך נגיע למדעי המחשב כשנהיה בנות 25 למשל.
או 47, גם את זה אפשר לעשות. מה שחשוב להדגיש זה שחלק מהבנות שדיברו כאן לא יכלו ללמוד מדעי המחשב כי לא היה. כשהם למדו לא היה בבתי הספר המקצוע. אז חלק מהסיבה המרכזית שבגללה הם לא למדו את זה בבית ספר זה בגלל שבזמנו זה לא היה. עכשיו, צריך לזכור שאם אתם לומדות את זה בתיכון, זה גם נותן לכם פור ועל אנשים אחרים שלא ילמדו את זה בתיכון, כי יהיה לכם יותר קל באוניברסיטה, אבל אני רוצה להגיד משהו שאף אחד פה לא אמרה. גם אם אתם לא רוצות לעסוק במדעי המחשב בעתיד, נגיד שאתם רוצות לעסוק בעתיד בפסיכולוגיה, או נגיד שאתם רוצות לעשות סרטים, להיות במאית של סרטים, או נגיד שאתם רוצות לעשות כל דבר אחר בעולם, המסר שלנו הוא, זה לא חשוב מה אתם רוצות לעשות בעתיד. המקצוע הזה ייתן לכם כלים גם אם אתם תרצו לעשות דברים אחרים. כי אחד מהדברים החשובים שלומדים במקצוע הזה, זה איך להתמודד עם בעיות ואיך לגשת לנושאים חדשים. וזה יעזור לכם תמיד, לא חשוב מה תעשו בהמשך. השאלה היא אם היא רוצה לעבוד בגוגל, מה היא צריכה שיהיה לה? אז לרוב האנשים
בגוגל במשרות של תוכנה יש תואר ראשון במדעי המחשב. לחלק גדול יש גם תואר שני, לחלק יש גם דוקטורט. יש חלק קטן שאין להם תואר ראשון עדיין. יש לנו הרבה חבר'ה צעירים שלמדו מדעי המחשב או בתיכון, או אפילו חלק שלמדו בתור ילדים יותר קטנים שהתעניינו בזה, ומתכנתים ככה בשביל הכיף מאז שהם קטנים, ובגלל זה אפילו שהם עוד לא התחילו תואר ראשון, הם כבר עובדים אצלנו במשרד סטודנט. יש להם ניסיון. ועוד משהו שצריך זה לאהוב את המקצוע. כמו בכל מקום עבודה אחר, שולחים קורות חיים, מתראיינים, וחלק מהאנשים מתקבלים. אז אנחנו ניקח עוד שתי שאלות ונסיים. אז ניקח שאלה אחת מפה ושאלה אחת משם. בבקשה. אותה אחת, דניאלה. איך בעצם, את מכונת פה דיברת על שפת תוכנה, משהו כזה. אז איך זה בעצם מתפשר לפעולות כאילו של מחשבים או של נגיד גוגל? כאילו, איך זה... איך זה מתורגם לפעולות? אוקיי, אז בעצם תוכנה זה קצת כמו מתכון, כמו שאתם נגיד רוצות להכין עוגה, ואז יש לכם מתכון שאומר, תקחו את זה, תכניסו לקערה, תקחו את זה, תכניסו לקערה, תערבבו וכו' וכו' וכו'. אז ככה תוכנה זה אותו דבר. זה בעצם מין מתכון כזה שאומר למחשב איך לעשות משהו. ואז כותבים תוכנה שלמשל אומרת למחשב איך... מה קורה כשאתם כותבות משהו בפייסבוק. אוקיי? אז בעצם השפה תכנות זה השפה שבה כותבים את המתכון. כמו שאפשר לכתוב מתכון באנגלית או בעברית, אז אנחנו כותבים את זה במה שנקרא שפה תכנות. זה מאוד קשה להסביר, אבל ברגע שלומדים את זה, זה מובן מיד. לא אישו. תודה. תודה רבה. אז אנחנו ניקח את השאלה האחרונה משם. ורגע לפני שאת מתחילה, אז אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו נהיה פה עוד אחרי הכנס. אז אם יש לכם עוד שאלות, אל תתרשו, תקשו אלינו ואנחנו נשמח לדבר איתכם. אז בואי ניקח את השאלה האחרונה משם. כן, תתקרבי עכשיו. לא שומעים. בנות, תהיו בשקט עוד דקה ותוכלו לשאול. תמיד אמרו לנו שפיזיקה נגיד דווקא יותר לדעות תואר אוניברסיטה, אז מדעי המחשב גם קצת לדעות? השאלה אם מדעי המחשב פותח דלתות באוניברסיטה כמו פיזיקה שפותח דלתות באוניברסיטה. אני חושבת שמדעי המחשב פותח יותר דלתות בפיזיקה. אני חושבת שזאת שאלה שאנחנו לא יודעות את התשובה עליה. זו שאלה שצריך לשאול או את תמי או את המורות או מישהו ממשרד החינוך. זה גם דברים שכל הזמן משתנים. בחיים אני חושבת שזה פותח יותר טוב מפיזיקה. באוניברסיטה אני לא יודעת. תודה רבה לחברות הפאנל. תודה רבה לאינה. תודה. תודה לאינה ולכל הפנליסטיות.